מה התכונה הכי חזקה שלך? אמת. אבא. אני זוכרת אותו רק לטוב, וגם אמא. זקנה. זקנה זה מעניין. כן? כן, תראי, יש כאלה זקנים שאוהבים שיטפלו בהם. היי, את חושבת קל לי להתלבש? יש כאלה שבשביל זה באה כל יום אישה אחת עוזרת לה. כל עוד שאני יכולה לבד, שבמקום 5 דקות ייקח לי 20 או חצי שעה, אני מודה לשם עד שאני יכולה לבד. משהו שאת מתחרטת? יש לפעמים חבל, אבל תראי, בדרך כלל יש אפשרות לתקן. כן? געגוע. לא. אין? לא. באמת? לא. ילדים? לא היו לי. זאת אומרת, לידה הייתה לי פעם, אבל לא ילדים. אין דבר. זה עולם שעבר. מה לא תסכימי לעשות לעולם? להרוג. איזה יופי פה. יש לך משפחה? לא. נשארה לך? לא. אחים, בני דודים? לא. בואי תגידי פה שלום. הקבלה, כן. ופה הבתים. את יודעת שעוד לא אמרנו, את בת 96 וחצי? ולא, ושלושת רבעי. את מדייקת. מי שנולד, אם לא כל שעה, אבל לפחות כל יום מביא הבדל. ובסוף החיים זה שוב אותו הדבר. רק מה, ילדים קטנים חולמים כשאהיה גדולה. והרבה זקנים, אך כשהייתי צעירה. יש חלומות בגיל 96 ושלושת רבעי? לא. אז מה מחזיק אותך? לא, אני לא צריכה חלומות, אני עומדת במציאות. לא מסתכלת אחורה? עוד איך? מה? אני זוכרת. אבל את לא אומרת, אוי, כשהייתי צעירה. לא. לפעמים אני אומרת, אוי, כמה שהייתי טיפשה. זה כן. כן? כן. אין לך געגוע לשנים אחרים, מצבים אחרים? לא. אולי זה הסוד שלך? עשיתי כפי שהבנתי. היום אני מבינה אחרת, כן? יש איזה פחד בכל זאת מהזקנה? לא. שמאוחר לישון? בכלל לא. אם הבן אדם בריא. המוות לא מפחיד אותך? לא. אני רק מצטערת אם אני רואה מישהו סובל במחלה. אבל גם זה צריך לקבל. צריך לנסות להקל עליו. אבל אני מאמינה בתפילה. תתפללי היטב שישאיר אותך וכל המשפחה בלי סרטן למשל. כן? זה חשוב. סבתא דבורה, את ראית את העולם מתפתח מהרכב שהלכת עליו ככה ועד הכפתורים שבשנייה מניעים. לאיזה תקופה היית חוזרת? אני לא חוזרת. לא חוזרת? לא. לכל דבר, לכל עונה יש שלה. לא, בשום דבר. אני רק לימדתי את עצמי בשגיאות שעשיתי בעבר.